נחפש גורם משותף למינוס 10 ולמינוס 15x. ה-x כמובן לא ישתתף בגורם, כי אין אותו ל-10. אז בין מינוס 10 למינוס 15, אנחנו נוכל להוציא גורם משותף של מינוס 5. הוצאנו מינוס 5 מחוץ לסוגריים, ונבצע חילוק. מינוס 10 חלקי מינוס 5 זה 2. מינוס 15x חלקי מינוס 5 זה 3. 3x, כן? זה מינוס 15x חלקי מינוס 5 זה 3x. כי זה מינוס חלקי מינוס. ונבצע בדיקה. מינוס 5 כפול 2 זה מינוס 10. מינוס 5 כפול פלוס 3x זה מינוס 15x. אוקיי? עד כאן, נעבור לתרגיל הבא.